של שתן מוקדם בבוקר על אדמה רוויה בגשם במהלך מלחמה עקובה מדם. ואני חושבת שהדברים מדברים מספיק יפה בעד עצמם, אז אני אקריא קטע קצר. הקטע מתרחש אי שם בבולגריה, חורף 1913. טוראי שלום פסי איבד את חשבון הימים בשגרת הלחימה הזאת. לפני שהוא עולה מן המחפורת, הוא אוסף בכף ידו מי שלולית ובוץ וצובע בהם את לחייו. מכסה היטב את הגבות הלבנות והשפם. מתון מהדק לסנטרו את רצועת הקסקט הרטוב ומתכופף לסדר את החוטלות. מתיר שני אבזמים חלודים מכל צד, אוסף לתוכן את שולי מכנסיו הלכים ושב ורוחס אותם בקפידה. כשיצא בסופו של דבר עם הקרבין המחודן שלו, ימצא את עצמו במאסף. חורף, קיץ ושוב חורף. אם יש סוף למלחמה הזאת, זהו סוף אישי. כל חייל יסיים את המלחמה שלו במקום ובזמן שהועיל לו הגורל. המאושרים נקטלים במקום. חסרי המזל מתים מפצעיהם בייסורים קשים, לאחרים יועד מוות טבעי פחות או יותר מן המחלות או הזיהומים. רק לבני העל מוות, כשלום פסי, המלחמה היא לנצח. כאילו כוח עליון נוצר את חייו לאיזו מטרה נעלמה. חבריו שראו אותו מנשק את מזוזת הכסף הקטנה תלויה על לוח ליבו, ריננו אליו. הנימול מוגן לחישוף יהודי. היכן הם כעת? כולם, עד אחד, אינם כבר. הצעירים שגויסו למלא את השורות, תוהים מי איש השיבה הגבוה מתהלך ביניהם. הם אינם יודעים שעד לפני שנה, גם הוא היה שחור שיער ורענן בדיוק כמוהם. בן לילה הלבין שערו, כולל שיער הגבות והשפם. הקו שבו פוגש המישור את ההר הוא קו הזינוק של הבולגרים. השמש הגבי טובה להם, היא גם מייבשת את מדיהם הרטובים מגשם, וגם מסמת את עיני האויב. קדימה, הבל הפה של הקצין מתאבל לרגע ומתפוגג. למען המלך ולמען בולגריה. טוראי פסי עונה הורה ומרחיב צעדיו. הסתערות בזקיפות קומה אל מול העמדות של הסרבים, זו פסגת מסירות הנפש. פסי מחשק שפתיים. איש לא ילמד את היהודי נאמנות מהי. בה בעת מפעמת בליבו התשוקה למפגש עם הכדור או הרסיס המהיר שיביא את המלחמה שלו לידי סיום. קדימה, כלומר באלכסון ולמעלה. עם המעיל האפור הדהוי ורצועת האור האלכסונית החוצה את חזהו, הוא דומה לאחד מחיילי הכדורת החבוטים ששיחק בהם בילדותו. ההבדל הוא שחיילי העץ אינם זקוקים לחמצן. כשפסי מנסה לדלג לראש הטור, מימיית הפח מקרקשת על אחוריו, מזכירה לו שהוא שכח להתרוקן. דבר שלא יעשה בנסיבות הללו. מפגש עם כדור בשלפוחית מלאה יגרום לה חלילה להגיר את מימיה. מי שיאסוף את גופתו ילעיז, היהודון השתין מפחד. פסי פונה הצידה ופורף בדחיפות את כפתורי מכנסיו. קולות הלחימה מתרחקים. ערפילי ההר מכסים אליהם כשמיכת נוצות. נעלם ציוץ הבוקר של הרובים, משתתקת נביחת התותחים. אוזניו של פסי עם שכשוך השתן על אדמה רוויה מגשם. יש בו משהו מהפנט בפכפוך השופע של הבוקר, רק גבר יבין זאת. משהו שבכוחו להאיר את המציאות מזווית אחרת. האם מות גיבורים הוא המוצא היחיד? זו כבר שלולית יפה, עם בועיות קצף וכתורת של עד לבנוני. נצזי הזהב הקטנים המקפצים מתוכה זוהרים בשמש החורפית. עוד מעט נפרץ דופן השלולית והזרם שועט לו במורד חופשי ומאושר. למטה חופשי ומאושר. בשעה שפסי רוחס את כפתורי מכנסיו, הוא כאדם שהעירו אותו מסאנס היפנוטי שבמהלכו הוטלה עליו משימה שהוא כפוי לבצעה. הוא נועץ באדמה את כידון הקרבין, תולה לקט את הכובע ומשיל מעל גבו את התרמיל. במקום למהר למפגש האינטימי עם הכדור או רסיס הפגז, הוא הולך אחרי בת קול מסתורית המצווה עליו. לך לך, טוראי שלום פסי, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. הוא לא ישוב לדרוך על אדמת בולגריה, ולא יראה עוד את הוריו, אחיו או איש מקרובי משפחתו שנשארו בפיליפופוליס. להתחיל.
ההומור. ההומור היה צורך קיומי. באופן כללי במצרים ליהודים, ובאופן ספציפי לאבי, שנזקק להומור הזה כפל כפליים, כי הוא חי במציאות של נשים חזקות. הוא בעצמו היה בעל תפקיד בקרן הקיימת לישראל, ועשה הרבה לטובת יישוב גאולת האדמות וגיוס כספים. אבל ברגע שהוא נכנס הביתה, הוא היה בעלה של סופי. ולא רק בעלה של סופי, הוא היה החתן של פורטונה. ולא רק החתן של פורטונה, אלא החתן של סולטנה. והיו 3 נשים חזקות. זה פן שלא הוזכר, ולכן אני מתייחס אליו. שהוא היה צריך להתמודד איתם, וגם אני הייתי צריך להתמודד איתם. היה לי, בתור ילד, קודם כל מסתבר שיש לי זיכרון מצוין. ובתור ילד אני ידעתי בדיוק את ההיררכיה. זה התחיל בסולטנה, אחרי זה פורטונה, אחרי זה סופי, אחרי זה הדודות מצד האחיות של פורטונה, ואחרי זה הגברים, ואחרי זה משרתים, ואחרי זה אחרון אני. או אחרונה הכובסת. בכל אופן, בנסיבות כאלה צריך חוש הומור. פרפרזה על שייקספיר, זה גם כתוב בציטוט של הנרי, הוא אומר, ייפול דבר כאשר ייפול, והצחוק רופא כל פגע ומכשול. אצל שייקספיר והזמן רופא כל פגע ומכשול. זה לגבי העניין הזה של ההומור, שקיצור, ואני זוכר כל הזמן, בת צחוק על השפתיים, זה גם, אפשר להגיד לא, בת צחוק בעיניים, כמו בשיר, בת צחוק בעיניים. כי זה מין חצי חיוב כזה, שעושים אותו רק עם העיניים. יש איזו מין יכולת כזאת, לחייך רק עם העיניים. השפתיים נשארות כמו ממש ככה, והעיניים, יש את החיוך הזה, זה ליווה אותו כל הזמן. הוא היה זקוק לזה גם כי בשלב מסוים, כתוב בספר, אסרו אותו. אז גם חשבנו שזה על לא עוול בכפו, ובפועל, תוך כדי תחקיר, אני מבין, וזה כשכבר הייתי בשני שליש של הספר, אני מבין שזה בגלל פעילותו הציונית. אסרו אותו 1.5 שנה, הוא היה, חלק מהזמן בהתחלה הוא נעלם מהבית, ואחרי זה גילינו איפה הוא מסתתר, בסופו של דבר שמו אותו באיזשהו מחנה במדבר, ושם, כשבאנו לבקר אותו, חיוך רחב, ואחד הדברים הנוספים שאני רוצה לספר, אחת החוויה שלי הרי, אוקיי, בסדר, כתבתי ספר מובן מאליו של אנשים ומחדש חידושים, אבל הספר הזה חידש לי חידושים. החידוש הראשון היה שפתאום הבנתי, אנחנו חיינו במצרים ואני זוכר בוודאות תחושת מולדת. מצרים היא ארצנו. אנחנו נולדנו במצרים, אנחנו כאן כדי להישאר. ודוד שלי, שהוא פעל לטובת הציבור מבחינתו, הוא היה קומוניסט, הוא רצה להביא גאולה, את אותו שוויון שהיום מחפשים ברחובות וצועקים ושורפים ושוברים, הוא רצה להביא את אותו שוויון על פי שיטת הקומוניזם, שאחר כך ראינו מה שקרה עם זה בברית המועצות, אבל הוא היה מוכן למסור את נפשו, והוא לקח על עצמו סיכון של מאסר. הבית שלנו היה כמו אוהל אברהם. כל הזמן, אני זוכר, בתור ילד, כל הזמן נכנסו ויצאו אנשים, מסכנים כאלה ומסכנים אחרים, חיילים בריטים שבאו לאכול, לשתות, להעביר שעה של נחת בין יציאה למלחמה אחת לשנייה. בדרך הזאת רצינו בעצם להשתייך, להכות שורש במקום. מועיז הגדיל לעשות, כאשר בא שליח מישראל, הוא היה קומוניסט ועל כן גם אנטי-ציוני. זה סיפור שהוא סיפר לי, לא כתוב בספר, לא בגלל שאני רציתי לצנזר משהו. נכנס עבור לבוא ולהטיף על החשיבות התרומה לארץ ישראל, הוא ניגש אליו, לפני שהוא התחיל לדבר, לקח את המעיל שהיה מונח על הכיסא שם, לקח, זרק אותו מהחלון, אומר, תלך אחרי המעיל שלך, אין לך מה לעשות פה. מצרים, אתה הולך לסבך אותנו עם המצרים. ובעצם התכוונו כל הזמן והרגשנו כל הזמן שאנחנו שייכים. תוך כדי כתיבה, פתאום אני מתחיל להבין שבעצם לא היינו שייכים באמת, כי לא דיברנו ערבית, לא הכרנו תרבות מצרים, לא היסטוריה של מצרים, לא למדתי
ספרות, האנשים התבשמו בבושם פריזאי. היינו מין צרפת הקטנה בקהיר. ואם אתה פתאום מבין את הדבר הזה, אז אתה שואל את עצמך, רגע, הרי ביום שהאומה המצרית תתעורר, ותגיד, רגע, מי זה היצור המוזר הזה שיושב לי על הגב? הוא יעשה קצת ככה עם הזה, וינער אותנו הזרים החוצה. וזה מה שלא ידעתי כשהתחלתי לכתוב. מבחינתי מצרים זה הייתה מולדת. כך שכשהיום היינו מדברים על הפליטות של הערבים שהיו בארץ וגורשו בדרך כזאת או ברחו בדרך אחרת, אומרים הפליטים, הרי ארצות האסלאם, מצרים זו אחת מהן. יהודים, היה תיאור אתני, אין יהודים היום בכל אותם ארצות. מי שספר יודע להגיד שזה סדר גודל של 800,000, זה יותר מגירוש ספרד. ואנחנו לא כל כך מדברים על זה. כשבאים ואומרים לנו, היה נכבה, וזה, גם לנו היה נכבה. זה שאחרי זה מהר מאוד, אחרי בית עולים ואחרי תלאות כאלה ואחרים, התאוששנו והתבססנו, ואנחנו היום כפי שאנחנו, ולא גרים באיזה מחנה פליטים. ראינו במחנה פליטים, ובבית עולים בפרדס חנה זה מין מחנה פליטים. זה אולי הספר הבא. בכל אופן, זה גם אחד הדברים שלמדתי תוך כדי כתיבה, והדבר נוסף שהתחבר לי תוך כדי כתיבה, זה הדמות של אבא שלי. בשבילי הוא היה מין